אהלן חברים, כאן שירן פרחי, אני רוצה עכשיו לשתף אתכם, שתינו רוצות לשתף אתכם בסיפור ממש ממש מעניין שקרה לפני שבוע, נכון? בדיוק שבוע. אז ככה, אימא שלי לומדת כל מיני דברים, בין הדברים היא לומדת מחשבים, בבית ברז, איפה? איפה זה? לא משנה, לומדת מחשבים. בקיצור, הגיע מרצה חדש שמלמד את המחשבים, והיא אומרת כזה, יוח, אני חייבת להראות לה את זה, וככה, הם רק, ממש רק התחילו להכיר, אז היא ככה חיכתה עם זה, היא רצתה באמת להכיר אותו לעומק וכל זה, ולהראות את הקונספט כמו שצריך. אז שבוע שעבר, היא בעצם לפני כאילו שבוע וחצי, לפני שבוע וחצי, היא נתחילה לדבר איתו ולהגיד לו, תשמע, יש לי איזה משהו מגניב להראות לך, תיירות, משהו פה ושם, ואז הוא אומר, מה זה, World Ventures? ואז היא אומרת לו, כן, אנחנו יודעים, מה, את רצינית, הצטרפתי לפני כמה ימים. אז פה נמצאת אשתו, כן, איך בעצם ראיתם את הקונספט? האמת שבעלי הביא אותי לראות את הקונספט. בחור, קוסטה, סיפר לו, ובעלי נפגש עם עידן, ועידן, בעלי הביא אותי למצגת אצל עידן, ורק ראיתי את זה, ישר אני מזה. מוסר השכל, מוסר השכל. תזדרזו למדינה שלנו, מה זה פיצית? כאילו, אין דברים כאלה. כולם יהיו בפנים. כולם בפנים.